שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי. בן אדם מרגיש שאין לו ביטחון בשום דבר בחיים, והחוסר ביטחון שלו בחיים לא חוסר ביטחון עצמי, חוסר ביטחון הכוונה חוסר ודאות. בן אדם חווה חוסר ודאות, הוא לא בטוח בשום דבר, כל מה שהוא עושה הוא לא בטוח, הוא לא בטוח אם זה טוב, הוא לא בטוח אם זה רע, הוא לא יודע מה הוא רוצה. והדבר הזה מאמלל את הבן אדם, הוא אומר, אין לי מושג לאיפה ללכת, מה לעשות. והשאלה היא זה בעצם, מה עושים כשחווים חוסר ביטחון עצמי בחיים? והתשובה היא, אז נתחיל מהכיוון הבא. התשובה היא שקודם כל אדם צריך לדעת, שאם הוא באמת היה חווה חוסר ביטחון בחיים, אם האדם באמת היה חווה חוסר ודאות, הוא לא היה מרגיש רע. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מה שאני בא לחדד, הסיבה שהאדם מרגיש רע היא לא בגלל שאין לו חוסר ודאות בחיים. הסיבה שהאדם מרגיש רע זה בגלל שגם יש לו ודאות וגם אין לו ודאות. מה זאת אומרת? למה האדם מרגיש רע? האדם מרגיש רע כי הוא רוצה משהו ואין לו את הדבר הזה. אי אפשר להרגיש רע בלי שתרצה משהו שהוא שונה מהמציאות. זאת אומרת, כאשר אתה רוצה משהו שהוא שונה מהמציאות, אז אתה בעצם מרגיש רע. וכל תחושת הרע של האדם בחיים נובעת מכך שהוא רוצה ואין לו. עכשיו, כדי שהאדם ירצה משהו, לשם כך הוא צריך שתהיה לו ודאות כלשהי. זאת אומרת, אם לא יצויר שהאדם היה מגיע לחוסר ודאות מוחלט, חוסר ודאות מוחלט, האדם לא היה בטוח בשום דבר, הוא לא בטוח אם הוא קיים, הוא לא בטוח מה זה טוב, הוא לא יודע איך קוראים לו, הוא לא יודע אם הוא חי, הוא לא יודע אם הוא מת, הוא לא יודע אם יש עולם, לא יודע כלום. אם האדם היה מגיע למצב של חוסר ודאות מוחלט, לא יכול להיות לו רע. כי ברגע שהאדם מגיע, חווה חוסר ודאות מוחלט, הדבר הזה בעצם גורם לאדם לאבד את הרצון העצמי שלו. כי אדם רוצה דברים רק בגלל שהוא חושב שזה טוב וזה רע, ואז הוא רוצה את הדבר הטוב. אבל אם האדם יגיע לחוסר ודאות מוחלט, ממילא הרצון העצמי שלו יתבטל, ובמילה הוא לא יוכל להרגיש רע. זאת אומרת שצריך לזכור, הסבל של האדם לא נובע מכך שיש לאדם חוסר ודאות בחיים. כי עד רבה, אם האדם היה חווה חוסר ודאות מוחלט, לא היה לו רע. זאת אומרת, אם רע לך, זה לא בגלל החוסר ודאות שלך. כי אם היה לך חוסר ודאות מוחלטת, גם אז היה לך טוב. התחושת הרע נובעת רק מהערבוב, שהאדם גם ודאי לו שהוא צריך משהו מסוים, וגם הוא לא ודאי איך להשיג את הדבר הזה, ואז נוצרת הבעיה. ומה שזה בעצם אומר, שבן אדם צריך לבחור על עצמו את אחת מהדרכים, הוא צריך להבין שבעיקרון ודאות מושלמת וחוסר ודאות מוחלט זה שניהם טובים באותו מידה, העיקר שתהיה בקצה. זאת אומרת, אם תחווה חוסר ודאות מוחלט שלא תדע שום דבר, או אם תחווה ודאות מוחלטת, בשניהם תרגיש טוב באותו מידה, כי בשניהם אתה תהיה מפוקס על המציאות ותרצה את המציאות כפי מה שהיא. כי למה בן אדם סובל? תמיד זה בגלל שאין לו חוסר ודאות, ועכשיו אני אסביר את זה מכיוון אחר. אם האדם היה ודאי לו מה הוא יכול להשיג ומה הוא לא יכול להשיג, ומה היכולות שלו ומה יכול להיות ומה לא יכול להיות, אם האדם היה ודאי לו הדבר הזה, הוא לא היה סובל. למה האדם סובל? כשהוא רוצה משהו ואין לו אותו, אז הוא סובל. אבל למה האדם רוצה משהו שאין לו אותו? כי הוא חושב, בוא נחשוב, אם הוא יכול בוודאות להשיג את הדבר הזה, אז הוא לא יסבול. למה? כי אם אני רוצה את זה ואני אשיג את זה, אני לא יסבול. איפה מתחיל הבעיה? שהאדם לא יודע באופן ודאי אם הוא יכול להשיג את הדבר הזה או לא. ואז יש מצבים שהוא רוצה משהו, למרות שהוא לא יכול להשיג אותו, ואז הוא סובל. זאת אומרת בעצם שהסבל של האדם, עכשיו נגיד הפוך, הוא כן נוצר בגלל החוסר ודאות. כי אם היה ודאי לך שאתה לא יכול להשיג איזה משהו, לא היית סובל. ואם היה, כי לא היית רוצה אותו, ואם היה ודאי לך שאתה כן יכול להשיג איזה משהו, פשוט היית משיג אותו וזהו. והסבל נוצר בגלל החוסר ודאות, שאדם מצד אחד רוצה, מצד שני הוא לא יודע, אני יכול להשיג או לא יכול להשיג את הדבר הזה. ובגלל שהוא לא יודע, לכן הוא רוצה את הדבר, ואז שהוא לא יכול להשיג אותו, אז הוא מרגיש רע. ומה שאני בעצם בא להגיד, שאם הייתה לאדם ודאות מוחלטת, כמו שאם לא הייתה לאדם ודאות בכלל, היה לו טוב, כי הוא לא רוצה שום דבר, כי איך אני יכול לרצות משהו אם אני לא ודאי בשום דבר? אותו דבר, גם אם הייתה לאדם ודאות מוחלטת, הוא אף פעם לא היה רוצה שום דבר שהוא לא יכול להשיג אותו, ואז הוא מנה תמיד היה לו טוב. מה שזה בעצם אומר, שעוד פעם אנחנו רואים שבקצוות זה תמיד בסדר, ודאות מוחלטת או חוסר ודאות מוחלט, שניהם טובים באותו מידה. הצרה היא כשיש ערבוב. ועכשיו השאלה היא, זה איך בעצם יוצאים מערבוב של ודאות מחוסר ודאות, כי אדם ודאי לו שהוא רוצה משהו, אבל לא ודאי לו מה בדיוק הוא צריך, ואז מזה נוצר אצלו הבלגן, והשאלה היא זה מה עושים.
והתשובה לשאלה היא די פשוטה. הדבר הוודאי היחיד בחיים הוא האמת. מה זאת אומרת האמת? חוסר ודאות נובע מכך שהאדם לא קרוב לאמת, כי האמת, אמת, האמת היא יציבה. הדבר הכי יציב בעולם זאת האמת. עכשיו, ברגע שאדם רחוק מהאמת, הדבר הזה עוצר אצלו חוסר ודאות. כי אם האדם היה יודע את האמת בדיוק כפי מה שהיא, אז במילה לא שייך לחוות חוסר ודאות, כי אתה יודע את הדברים כפי מה שהם. הצרה היא שאדם רחוק מהאמת, וכשהוא רחוק מהאמת, אז יש לו ספקות, האם זה ככה או ככה, האם זה ככה או ככה. מה שאני בעצם בא לומר, שהוודאות, מי שרוצה ודאות בחיים, צריך לחפש תמיד את האמת. זאת אומרת, תמיד צריך לחפש את האמת בכל תחום, כי האמת היא הדבר היחיד היציב בחיים. ומי שרוצה להגיע לוודאות ולשקט נפשי של ודאות, צריך פשוט לחפש את האמת. ולכן התשובה לשאלה זה מה לעשות כאשר אדם מרגיש שיש לו חוסר ודאות והוא לא יודע לזה דרך ללכת ולא יודע מה לעשות. אז קודם כל, כפי שהסברתי, גם אם היה לאדם, האדם צריך לזכור, הסבל שלו זה לא בגלל שיש לו חוסר ודאות, כי אם היה חוסר ודאות מוחלט, הוא גם היה מרגיש טוב. הרבה פעמים בן אדם אומר, אני לא יודע מה אני רוצה, אני לא יודע מה אני רוצה. אם באמת לא היית יודע מה אתה רוצה, היית מרגיש טוב. אלא מה, אתה רוצה לרצות משהו, יש לך עדיין איזה רצון. אם אתה באמת לא יודע מה אתה רוצה, אבל מוחלט, באופן מוחלט, אתה גם לא תרצה שום דבר, כי אתה לא יודע מה אתה רוצה. מי שיתעמק יראה שאני צודק בעניין הזה. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט, מי שרוצה להגיע לוודאות, צריך לחפש את האמת. והאמת היא הדבר היחיד הוודאי. בן אדם צריך להגיע לוודאות, בן אדם צריך לקחת דבר אחד כלשהו בחיים, ולנסות לברר עליו את האמת עד הסוף. כי אנשים מסתובבים פה בחיים, בחיים שלמים, ימים שלמים, והם לא בטוחים אפילו לא בדבר אחד. מה זאת אומרת לא בטוחים? כל זמן שהאדם תלוי בלוגיקה שלו, בשכל שלו, במחשבות שלו, בתיאוריות כאלה ואחרות, הוא עדיין עוד לא בטוח בשום דבר. האדם לא בטוח בשום, אדם לא בטוח בשום דבר בעולם. והאדם צריך לנסות למצוא מהו אותו הדבר שאני יכול להגיע לוודאות כלפיו. וכשאדם יגיע לוודאות מוחלטת לגבי דבר אחד בחיים, אז על זה הוא יוכל עכשיו להתחיל לבנות את החיים שלו ולהגיע ליציבות בכל תחום ותחום. ושיהיה לכולם המשך יום של ודאות מוחלטת ואמיתית.